ילד אף פעם לא מודאג מצורכי הפרנסה של ההורים שלו. הוא אף פעם לא חושב האם מחר תהיה לו ארוחת בוקר, צהריים וערב. הוא אפילו לא חושב לרגע שיש סיכוי שהמשכנתה לא תשולם או השכירות תחזור, ובעקבות כך הוא והוריו ימצאו את עצמם מחוץ לדלת הבית וללא קורת גג. הוא אף פעם לא חושב על זה, הוא תמיד רגוע ושלב, כי זה לא מוטל עליו, זה לא התפקיד שלו. מכאן ואילך הוא מתמקד רק במריבות שלו עם החברים ובמשחק שאחותו לקחה לו. זה מטריד אותו. אבל הדברים הגדולים והגבוהים הללו שנקראים פרנסה לא קשורים אליו. אבא שלו מודאג יותר. הוא חושב על כך שייתכן ויפטרו אותו, ואז לא יהיה לו תלוש משכורת, ולאחר תקופה של אבטלה הוא ייאלץ למצוא עבודה אחרת, או חלילה וחס להסתבך מבלי יכולת לכלכל את פרנסת בני ביתו. יש לו יותר לחץ, אבל עדיין זה לא כמו הלחץ של הבוס שלו. הבוס שלו מחזיק כמה עשרות או מאות פועלים, קשה לו הרבה יותר, הוא מפחד הרבה יותר, הוא חושש שאם משהו רע יקרה, לא רק שהוא יישאר בלי תלוש משכורת, אלא הוא יישאר עם תביעות ענק, ואולי אפילו יבלה את שארית ימיו בכלא. אבל זה גם לא הכל, כי העשירים הגדולים ביותר, אלו הקרואים בשפתנו טייקונים, אלו שמנהלים את הכלכלה של המדינה, חוששים ומפחדים הרבה יותר, כי בשבילם כל הצעת חוק יכולה לגרום להתמוטטות, כל עלייה או ירידה של המטבע יכולה לגרום לאסון. שם החשש והפחד גדולים הרבה יותר. ממה נובע אותו פחד ואותו חשש? ככל שאתה חש את עצמך כשולט יותר על המצב, כך אתה חושש יותר. לעומת זאת, ככל שאתה מבין שזה לא תלוי בך, ואין קשר בין מה שאתה עושה לבין ההצלחה, אתה רגוע ושלב יותר, בדיוק כמו הילד שלא אכפת לו מהיכן תגיע ארוחת הצהריים של מחר. מוריי ורבותיי, כל אחד מאיתנו, מהילד הקטן ועד הטייקון הגדול, ככל שמבינים טוב יותר עד כמה הכל תלוי בידי הריבונו של עולם, והשם הוא זה שעושה, ואנחנו בסך הכל בובות על חוטים, לכולנו תהיה את השלוות נפש האמיתית הזו. צריך אך ורק לעבוד על אותה אמונה באבא אוהב, ולראות איך החיים נהפכים להיות שלווים, שקטים ואמיתיים הרבה יותר. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.